Today we're at Fuzz Museum. It's very exciting to be here for the first time. Not so long ago we met Dr. Mike Evans at Belev Echad's house, and today we're starting the first collaboration with Fuzz and Belev Echad organization. כולנו חבר'ה שנפצענו, כולנו, כל אחד יש את הסיפור שלו. במהלך פעילות מבצעית, הפרת סדר אלימה. נפצעתי שם, התרסקתי מחומה. מחבל חיכה לי מהגג של הבית, הוא זרק עליי בלוק לראש מהקומה הרביעית. הייתי בקו עזה, חצמה ממש מטר שתיים מהעמדה, חטפתי רסיסים לטיביה, לרגל. נפצענו לתפוס מחבל שרצה להוציא פיגוע, ממש לפני הפריצה לבית, הוא זרק מטען שהתפוצץ לי על הרגל. וזו הייתה הפעם הראשונה שהכרתי את המשפחה השנייה שלי, ממש ככה. העמותה זה באמת בית, זה משפחה. אתה מקבל כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה אהבה וכוח, שזה פשוט הולך איתך קדימה, ואת הכוח הזה אתה תורם לחבר'ה אחרים. בלב אחד organization incorporated by Rabbi Wigler to help the veterans to get back on their feet again and continue their life. מיד כשנפגשנו את הכימיה ומיד ראינו שיש קשר שהוא נכון. תרמתם הרבה מאוד ואתם תורמים כל יום הרבה מאוד לישראל. הגעתם למקום מאוד מאוד ציוני שגם תורם הרבה מאוד לישראל. יום יום. זה הבית שלכם בירושלים מבחינתנו. תרגישו בנוח מתי שתרצו לבוא, להתארח, ליהנות. אנחנו כאן לשירותכם, אנחנו במקום הזה בשבילכם, שיהיה לכם באמת רק טוב. מדהים, כיף ממש להיות פה ולראות את המקום הזה, שמעתי עליו וחיכיתי כבר באמת להכיר אתכם. תודה רבה לכם, לא רק בשבילי, אלא בשביל כל אחד שנמצא בעמותה. היה לי ממש עונג היום להכיר אתכם, בטוח שיהיה לנו עתיד טוב ביחד. Friends of Zion. So I want to thank Fuzz for hosting us today, and we know that from this day we can do so much good things together for the benefit of the wounded Israeli soldiers. So thank you so much.